מה שלומכם? זאת אני, תמר, הבלשית תמר. אני בדיוק חוקרת תעלומה סופר דופר חשובה. אבא שלי, קפטן יום שלישי, נעלם. אבל אל תדאגו, בלשית סופר על שכמוני פותרת כל תעלומה. אני לא מצליחה למצוא שום רמז שיעזור לי למצוא את אבא. בא לי רעיון, יש לי פתרון. מי זה? יש לי משלוח מיוחד עבור קפטן יום שלישי. משלוח בטטות. משלוח בטטות? עמדתי עליך, מצאתי אותך. זה לא הוגן, משלוח בטטות בטטה. שוב הצלחת למצוא אותי. אין ספק, את בלשית סופר דופר שמופר על. קפטן יום שלישי? הבלשית אמר. הבלשית תמר, בואי נצא לפתור תעלומה. קפטן יום שלישי, תן לי למשל דוגמה. מה כתום, קופצני ועגול. ברעיון, יש לי פתרון. כדורסל! מה גדול, טעים לאכול. ברעיון, יש לי פתרון. צמר גפן מתוק. איזה כיף לפתור תעלומות. את וגם אני יוצא. תמר הבלשית וקפטן יום שלישי מוצאים אוצר. קפטן יום שלישי, לאן אנחנו הולכים היום? היום נלך למקום רחוק שעושים בו מעשים נועזים, ואם יהיה לנו מזל, נמצא שם אוצרות עתיקים. תעלומה מסובכת מאוד. אבל אל תדאגו, כי אני ואתם סופר דופר שמופר בלשים. יחד נפתור את התעלומה. היום נלך למקום רחוק שבו עושים מעשים נועזים, ואם יהיה לנו מזל, נמצא שם מוצרות עתיקים. מעשים נועזים, אוצרות. בא לי רעיון, יש לי פתרון. אנחנו נשחק חפש את המטמון. נטפס על העץ שבגינה ונרוץ בגבעה התלולה עד שנמצא את המטמון. האוצר! מעניין מה יהיה האוצר. קדימה, בוא נלך למקולת. כן. במקולת נאסוף את הרמז הראשון. אני בטוחה שהרמז יהיה גירים כדי לצייר חיצים שהובילו אותי אל המטמון. איזה כיף! קולת מצוין! אאו, אאו, אאו. אבא! לא נורא. לא נורא. יאללה, בוא נזוז. יאללה, נאסוף את זה אחר כך. לא ראיתי שנכנסתם. שלום תמרי, שלום קפטן יום שלישי. שלום. אני פשוט מקשיבה לאופרה. לאופרה? כן, רוצה לשמוע? בטח. טוב, אני נכנס פנימה למקולת. חסרים לי עוד שני דברים מאוד חשובים. תראה את זה פה. אבא חושב שאני לא יודעת לאן אנחנו הולכים היום, אבל כבר פתרתי את התעלומה. סבבי, קולי רבי! היום אנחנו הולכים לשחק חפש את המטמון. חפש את המטמון? חפש את המטמון? כן, הרגע תמרי אמרה לי. לא חפש את המטמון. חפש את האפרסמון. זה משחק נהדר, אתה לא מכיר אותו? אני שיחקתי אותו פעם. נחשו מה היה האוצר. אפרסמון! כן. אני
אני בטוחה שהוא מחפש עכשיו גירים, כדי לצייר חצים שיובילו אותי למטמון. או, הנה! זאת בדיוק המשקפת שחסרה לי. חסר לי עוד דבר אחד. תשמרו טוב טוב על המשקפת. הרמז הוא בכלל לא גירים, הוא משקפת. חמס מוזר מאוד. מוזר מאוד, אבל גם שימושי. הבוקר נאבד לי הגיל, ועד עכשיו לא מצאתי אותו. אז אולי בעזרת המשקפת. או שלא? אבל אני מאוד מקווה שכן, כי אחרת מה יש לי לעשות עם הגיל אחד? זה בדיוק מה שאני צריך. אבל איך המשקפת קשורה למשחק חפש את המטמון? ממש לא צריך משקפת כשמשחקים חפש את המטמון. אנחנו תמיד יודעים לאן ללכת, לפי החצים. חפש את המטמון זה לא הפתרון של התעלומה. זו מסקנה בכלל לא נכונה. נו, אז מה? אני תמר הבלשית, בפתרון תעלומות מומחית. אז מה קפטן יום שלישי מתכנן היום? מעשים נועזים, נמצא אוצרות, משקפת. בא לי רעיון, יש לי פתרון. נלך לים. בים מחכות לנו הרפתקאות נועזות ונהדרות ביותר. נקפוץ בגלים, נגלוש בגלשן. בחול נחפש קונכיות וצדפות מיוחדות מיוחדות. האוצר! ואחר כך נשוט בסירה של סבא. וכדי שנדע לאן לשוט, חייבים משקפת. אני כל כך אוהבת ללכת לים. קדימה, לבית של סבא. בטח, אני כבר בא. בבית של סבא נאסוף את הרמז השני. אני בטוחה שהרמז יהיה בגד ים. ביי, דפנה. ביי. דש לפברוטי. אפה. וואו. קקה מלטתה, קקה מעבודה, אבל מי, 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 מי יגיד לי תודה? לא, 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 לא. היי, אלבום מבולים. יש לי לפחות 40. רגע, מה זה? יפן! הויה! הויה! גזירה! סושי! סושי! הויה! הויה! שלום, קפטן שמפטן. שלום, תמרי הבלשית. חיכיתי לך אהובית. אני הולכת לחפש את הרמז האחרון. בהחלט. קפטן יום שלישי, שלום גם לך. מה שלומך? שלום, שלום, שלומי נהדר. או, אני רואה שאתה מסדר את האלבומים שלך. כן. מה זה? זוכר את הנסיעה שלנו לאיטליה? איטליה, בטח שאני זוכר. רק שבמקום גלידה בטעם עוגיות. הזמנתי גלידה בטעם... סנוניות. סנוניות בטטה. אני ארד להתחיל. צ'או, במבינו. פרגו. קפטן שמפטן. כן. אני כבר יודעת מה הרמז האחרון. בגד ים. אבל איפה הוא? בגד ים. לא, בגד ים הוא לא הרמז האחרון. הוא בכלל לא קשור לפתרון. אם זה לא בגד ים, מה הרמז האחרון? הרמז האחרון לפתרון שחשבתי עליו מתחרז עם המילה אהב. חרוז למילה אהב. ארנב. לא. זנב. לא. מטבעות זהב? מטבעות זהב, זה הרמז האחרון. כל הכבוד הבלשית תמרי, זה כישרון. ועכשיו אלך לעזור לאבא, יש לנו המון עבודה. במיוחד עם התיבה. מעניין מאוד, בלשים ובלשיות, התעלומה בכלל לא נפתרה. יש לנו עוד הרבה עבודה. מעשים נועזים, נמצא אוצרות, משקפת, מטבעות זהב. מתרסים ופוזרים. בא לי רעיון. מה? יש לי פתרון. מה?
ועושים דברים מאוד מסוכנים. הם תמיד מחפשים אחר תיבת האוצר, ובאוצרות רבים. פאפה. משקפת. כמובן. כדי שנדע לאן לשוט עם ספינת הפיראטים. וכמובן, מטבעות זהב. האוצרות שהפיראטים מחפשים. תודה. קפטן שמפטן. קפטן יום שלישי, מה שלומך? יואו הו, מצאתי מפה לתיבת האוצר. יואו הו הו, מפת אוצר. מה זה, הוא מאוד רחוק, אני לא רואה שום דבר. ידע קורה הפוך. אה? מאוד קרוב, ממש מעבר לפינה. מצאתי את תיבת האוצר. איפה? וואו, איזה אוצר. וואו, וואו, איזה אוצר. אני רואה פיראטים מתקרבים. יש להם ספינה ענקיסטית עם דגל אדום. וואו, אלה הפיראטים הכי מסוכנים בים. הכי מסוכנים בים? צריך להיזהר, הם רוצים לשדוד מאיתנו את תיבת האוצר. צריך לברוח מהר. אז קדימה, בואו נברח, למה אנחנו חרגים? תודה שעזרתם לי בלשים ובלשיות. נתראה בפעם הבאה. משקפת בטטה, אני לא רואה כלום. שמאלה! באמת, תעביר לעין השנייה. ימינה! אך, באמת, אין לי את זה כבר. באמת? אני לא רואה שום דבר. תעביר לעין השנייה. תביאו לי. תודה. מה קרה? הם ברחו! הצלחנו! ניצחנו את הפיראטים הרשעים. יואו, יואו, תיבת האוצר שלנו, איזה כיף חיים. יואו, ניק ג'וניור,